אני יוצאת עוד שעה לריצה, אני מקווה שאני צריך לעשות 15. עוד פעם כואבת לי הרגל, כל פעם זה תופס צורה אחרת. אז אנחנו נעשה, תראו, לחם לבן כל הזמן אדם קונה את זה, אז אני מנצלת את זה לריצות. ונשים לנו דבש, חייב פחמימה 15 קילומטרים, וזה מלא, תקשיבו, זה באמת מלא. כמה פחמימות תהיה היום, ועוד עם האיטלקית בערב. ועוד יש לי עוד מסעדה שבוע הבא. סיסו ושמחו. עוד תחשבו, כמה קלות אני שורפת בריצה של 15 קילומטרים. אין, אנשים שרצים בכמויות, שורפים מלא, נגיד מרתון עם מלא. וקפה חלב לשיפור ביצועים במיוחד אירובי. וניקח לנו, נאכל את זה ככה או ככה? נראה לי ככה, ככה נהנים יותר. נחתוך את זה. מקסימום יכאב לי, אני ארוץ פחות. כל האנשים שאומרים שאני לא אוכלת את מה שאני מצלמת.